Shu? רנגורו. שלום חברים, ברוכים הבאים לרנגורו COIL. אני גדי סולומון, ואתם מזכירת נעלי הכביש אלטרה אסקלנטה. למי שלא מכיר, אלטרה הוא מותג ותיק בעולם. לארץ הוא התחיל להגיע השנה ביבוא סדיר. לאלטרה יש ב-DNA שלה כמה מאפיינים שהם ייחודיים לנעל הזאת. הראשון שבהם הוא זירו דרופ. כל הנעליים של אלטרה הם עם דרופ אפס, מתוך המחשבה שככה אנחנו רצים כשאנחנו יחפים, אז למה לא לעשות את זה גם כשאנחנו נועלים נעליים? המאפיין השני של אלטרה זה בעצם הרוחב של תא הבעונות שלה. הם קוראים לזה פוד שייפ. בעצם הם יצרו נעל שהיא נראית כמו רגל אנושית. אני אתן לכם דוגמה, זה בעצם גזיר של הרגל שלי, של כף הרגל שלי, ותראו איך שהוא יושב בדיוק על צורת הנעל. אני אתן לכם דוגמה מול נעל מסורתית. זאת נעל מסורתית, במקרה הזה ניו בלנס. שימו לב להבדלים. פה הנעל היא מאוד שפיצית, היא יחסית סימטרית לשני הצדדים, בעוד הנעל הזאת פשוט נראית כמו רגל, ובעצם זה הפטנט של אלטרה, לעשות נעל שמתאימה לרגל. נעבור קצת למאפיינים הספציפיים של האלטרה אסקלנטה. אז כל החלק העליון בעצם עשוי מבד סרוג, הוא מאוד מאוד נעים לרגל, הוא מרגיש כמו גרב, שימו לב, הלשון היא סופר דקה. החלק האחורי, בניגוד להרבה נעליים, הוא לא נוקשה, הוא לא קשיח, אלא הוא ממש רך. המיצול, יש במיצול חומר שנקרא EGO, זה החומר המשכך, הוא גם מאוד רספונסיבי, כפי שאני ארחיב עליו בהמשך. ובסוליה יש לנו חומר שהוא בעצם גומי, הוא משמש לגריפ, לאיזושהי אחיזה בכביש. האסקלנטה שוקלת 238 גרם, רצתי איתה 216 קילומטר, פרטים שם למעלה. ואיך הנעל? בואו נדבר על הדברים שאהבתי באלטרה אסקלנטה. האסקלנטה היא נעל קלה, 238 גרם אמרנו. העובדה שבעצם החלק העליון שלה הוא סרוג ומרגיש כמו גרב, הופך אותה לכמעט בלתי מורגשת במהלך הריצה. היא מצוינת לאימונים מהירים, לריצות מהירות, וכמובן לתחרויות. רספונסיביות. המיצול של הנעל שעשוי מחומר שאמרנו שקוראים לו EGO, הוא מאוד רספונסיבי, ובעצם לרוץ על האלטרה זה קצת כמו לרוץ על טרמפולינה. הקפיציות של הנעל הזאת מאוד מאוד מורגשת, כל צעד שאתם תעשו אתם תרגישו איך הנעל הזאת זורקת אתכם קדימה, זה משהו שהוא מאוד מאוד בולט בנעל הזאת, בעיניי זה גם מאוד חיובי. רוחב, סוף סוף נעל שנותנת כבוד לאצבעות שלנו, עם האלטרה אתם יכולים לפרוס את האצבעות, להרגיש מאוד מאוד בנוח, באופן אישי אני חושב שזה גם מסייע ליעילות הריצה, כי במצב שהאצבעות שלך פרוסות, הנחיתה ובעצם הזינוק קדימה הם הרבה יותר יעילים. ואם אנחנו כבר מדברים על יעילות, אז אפס דרופ בהכרח הופך אתכם לרצים יותר יעילים, ואני אסביר. נניח שאתם רגילים לנחות על העקב, תנסו לרוץ ככה כשאתם יחפים. מיד אתם תרגישו שזה לא נוח, אתם תרגישו בזעזוע שהגוף חוטף, והגוף שלכם אוטומטית יעבור לקדמת כף הרגל ומרכז כף הרגל. אותו דבר קורה עם נעל שהיא אפס דרופ, הריצה שלכם תהפוך פשוט ליותר יעילה. אתם תמצאו את עצמכם נוחתים על מרכז כף הרגל או על קדמת כף הרגל, וזו ריצה שהיא הרבה יותר יעילה. ונעבור לדברים שפחות אהבתי באלטרה אסקלנטה. במשך שנים הרגילו אותנו לרוץ על דרופים גבוהים, 12, 10, 8, ובעצם אנחנו רגילים לרוץ ככה כל הזמן. ולכן המעבר לנעל שהיא דרופ 0 דורשת זמן הסתגלות. אני מכיר הרבה אנשים שעברו מיד לאלטרה בלי זמן הסתגלות והכל בסדר אצלם. המלצה שלי, תחמירו עם עצמכם, רק טוב יכול לצאת מזה. תתחילו בללכת עם הנעל, לאט לאט תכניסו אותה לריצות קצרות, ועם הזמן תכניסו אותה לרוטינת האימונים שלכם. ככה תמנעו בעצם מתח באזור האכילס ובאזור התאומים, שהוא דבר טבעי כשעוברים לדרופ אפס. רוחב, אז נכון שהחמאתי לרוחב של הנעל, שבאמת יש מקום לאצבעות, אבל לפעמים זה רחב מדי, תלוי ברגל שלכם, ומה שקורה זה שבריצות, כשאתם רצים ישר, אין שום בעיה, ברגע שאתם באים לעשות פניות, אז מה שקורה זה שהרגליים, בעצם האצבעות בפנים זזות, לפעמים, וזה לא תמיד נוח, זה לא דיל ברייקר, אבל זה משהו שכדאי לשים אליו לב. לסיכום, אלטרה אסקלנטה היא נעל כביש טובה מאוד בעיניי, היא מהירה, יש לה בד סרוג מאוד נעים, יושב כמו גרב על הרגל, הנעל הזאת יש לה רספונסיביות מאוד גבוהה, תודות ל-EGO, יש לה כמובן רוחב
מספיק לאצבעות של הרגליים, אז צריך קצת זמן להסתגל אליה, תכניסו אותה לאט לאט לסייקל של הנעליים שלכם, אבל עדיין אני חושב שהנעל הזאת היא טובה מאוד, הציון שאני נותן לה הוא 8.7. ושלא תגידו שאנחנו לא דואגים לכם, אם הנעל הזאת מעניינת אתכם, דאגנו לכם לקוד קופון, הוא נמצא למטה בתיאור הסרטון ביוטיוב, או באתר למטה, קוד קופון רנגורו, תשתמשו, תהנו, בכיף שלכם. עד כאן הסקירה על נעלי הכביש אלטרה אסקלנטה. אני מזכיר לכם, אנחנו נמצאים כל הזמן ברנגורו COIL, בפייסבוק, באינסטגרם ובטוויטר, בואו לבקר. תעשו לנו לייק בפייסבוק, תזמינו חברים, אם יש לכם נעל שאתם רוצים שאני אבדוק, תכתבו לי פה בתגובות, אני אראה אתכם גם פה וגם שם בחוץ. יאללה ביי. Rangoo.